תכף נראה. דופק איטי תמיד עדיף, מאחר ותפוקת הלב קבועה במנוחה. דופק איטי מצביע על לב שדוחף בכל פעימה כמות דם גדולה. שימו לב, הוא מגיע במספר פעימות נמוך לאותה תפוקה שצריך הגוף. שימו לב, לדוגמה אני כותב, אדם צריך לתפקוד חייו שיזרום דם בגופו 5 ליטר בדקה. מי שהדופק שלו 70 פעימות לדקה, כמה מוציא בכל פעימה? 71 מיליגרם. זאת אומרת, הדופק של בן אדם שיש לו דופק 70 במנוחה, אז כל פעימה שהלב דופק מוציא בערך משהו כזה, זה 71. עכשיו שאתם יושבים, הלב שלכם מזרים כל כמה זה יוצא? כל שנייה בערך יוצא, נכון? עם 60, כן. זה יוצא שזה כל שנייה. כל שנייה הלב שלכם זורק 71 מיליגרם של דם. זאת אומרת, הלב בסופו של דבר אצל אדם שיש לו 70 פעימות או 60 בדקה במנוחה, עובד יותר. וכמו שאנחנו יודעים, ברכיים שעובדות יותר, נשחקות יותר מהר. יד שעובדת הרבה, שחקן טניס, היד שלו נשחקת יותר מהר. אז לב שעובד פחות, הוא נשחק פחות. למה זה קורה לספורטאים? מכיוון שהם מפעילים את המערכת הסימפתטית. הם גורמים לעצבים שבלב לדפוק יותר. אדם שעושה ספורט, תכף אנחנו נראה באיזה מושגים, הוא גורם ללב שלו על ידי מערכת הסימפתטית לדפוק יותר. אז שהגוף במנוחה, הוא קיבל את אותו זרם. אז הוא נותן, הוא כבר רגיל לתת יותר, אז הוא כבר במנוחה נותן יותר בלחיצה. לכן שהוא לוחץ, הוא נותן יותר דם, אז הוא צריך פחות פעימה. זה מי מגיע לזה? לא מי שמתאמן בפילאטיס, לא מי שמתאמן במשקולות, לא מי שמתאמן בכל ספורט שהוא שיהיה, לא אדם שאפילו מוריד בניינים, אדם שהוא עובד טוב ברצף, עובד עם קבלנים, הוא כל הזמן מזיע, לא זוכה לזה. למה? כי זה לא נקרא סיבולת לבריאה. לא, לאו דווקא ריצה. כל דבר שמעלה את תפוקת הלב למשך זמן בכמות כזאת, זה נקרא סיבולת לבריאה, בסדר? מדענים רבים גילו שאנשים שליבם פועם יותר מהר, יש יותר סיכוי שיחלו במחלות לב וסרטן. בר מינה. ללב חשיבות גדולה ביותר בשמירה על החיים, והפסקת פעולתו למספר דקות מעלה ותגרום למוות.